אם כולם נראים אותו הדבר, כולם מעלים את אותם הפוסטים במדיה החברתית, פייסבוק, אינסטגרם, יוטיוב, you name it. אם כולם מעלים את אותם מסרים, אותם תרגילים, אותם סרטונים, אותם תמונות, למה שלא תנסו להיות קצת שונים? בידול פרסומי, בידול פרסומי. ומה הכוונה? הבידול פרסומי זה בעצם אומר אותם מסרים הקודמים, אותו הבידול הקודם, הבידול האישי או הבידול תחום שלי, כיצד אני מביא אותו לידי ביטוי בפועל במדיות השונות, באינסטגרם, בפייסבוק, ביוטיוב, בסנאפצ'אט, you name it. לא משנה באיזה פלטפורמה תחליטו, אתם צריכים שגם שם תהיה התאמה בין הבידול האישי לבין הבידול הפרסומי. ולכן כאן מאוד מאוד פשוט, אם אתם מעלים פוסטים בנושא, אם אני שירה מאמנת כושר לנשים בהיריון, התמונות שאני אעלה ברשת, בפייסבוק, באינסטגרם, יהיו תמונות של נשים בהיריון שמתאמנות איתי ומחייכות ונהנות, ואולי הטיפים שלי יהיו על שעון דופק, באיזה דופק, באיזה אחוז דופק מקסימלי מותר להיות במהלך ההיריון עצמו, איזה אימונים מותר, האם מותר לשכב על הגב, כן, לא, באיזה טרימסטר וכך הלאה. אז זה בעצם הדבר העיקרי, תתאימו את המסרים גם בסרטוני וידאו. אם אתם מצלמים סרטוני וידאו, אז תתנו סרטוני וידאו שנותנים שלושה תרגילים לפעילות גופנית בבית בזמן הריון. סתם דוגמה, זו אותה דוגמה של אותה שירה מאמנת כושר לנשים בהריון. בסדר? זה צריך להיות מאוד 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 מותאם לאותו קהל יעד שאליו אתה רוצה לדבר. אל תהיו כלליים מדי, תהיו ספציפיים. אם אתם עובדים עם ספורטאים, תדברו על ספורטאים. אם אתם מדברים עם נשים לאחר לידה, אז דברו עם נשים לאחר לידה, דברו איתם בשפה שלהם. אז עד הפעם הבאה, אני הייתי שי אלנקרי, ביי.